אני רוצה לקרוא לכם את המדרש במסכת תענית שאומר כך. אמר רבי רבן שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב וכיום הכיפורים, שבהם בנות ישראל יוצאות בכלי לבן שאולים, שלא לבייש את מי שאינו, ובנות ירושלים יוצאות וחולות בכרמים. ומה היו אומרות? בחור, שנה עיניך וראה מה אתה בורר לך. אל תיתן עיניך בנוי, תן עיניך במשפחה. שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני תתעלל, ואומר, תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. ובהמשך, צנה וראינה בנות ציון במלך שלמה, בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. ביום חתונתו זה מתן תורה, וביום שמחת ליבו זה בניין בית המקדש, שיבנה במהרה בימינו. מה אנחנו לומדים פה? קודם כל שזה יום חג, שזה יום שמחה, שזה יום מאוד גבוה, שהיום אנחנו איבדנו את המשמעות שלו, אבל זה יום של חיבור, יום של שמחה, של זיווגים, של נישואים, ולא סתם זה כלי לבן שאולים, זה ליצור שוויון, זה ליצור מקום שאנחנו מסתכלים על הבן אדם בפשטות, בלי כל המשחקים וההצגות של היום-יום, בלי ליצור אפליה בין אנשים, עם ראייה של עין טובה, עם שמחה. אז נתחיל מלהיכנס לאהבה הזאת של היום הזה. חוסך שבטו מבלי לחסוך את אהבתו, מושיט את שרביטו לכל הפושט ידו. עין לא מעלים מעל קטון מרעיתו, גם כשאנו שברי כלים עוד בינו כלי חמדתו. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה, ביתו צפוף לרווחה, צפוף לרווחה. ממציא לנו מחילה, לא רק משעת הנעילה, לך דומיה תהילה. ידיו רב לו, ואין ראשית לראשיתו. גם השירה ככל הים, היא רק מקצת שבחו. לפנים משורת הדין, מנהיג את עולמו. ומלפני המלאכים, דורש בשלום עמו. תוכו רצוף אהבה, רצוף אהבה. ביתו צפוף לרווחה, צפוף לרווחה. ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. תדעו לתת פר תחת אפר, שמץ ששון תחת אבל, מעטה תהילה תחת רוח כהה. הנעילה לך דומיה תהילה. רצוף אהבה, ביתו צפוף לרווחה, צפוף לרווחה. ממציא לנו מחילה, לא רק בשעת הנעילה, לך דומיה תהילה. זה כמובן היה שיר של ישי ריבור, מקסים, תוכו רצוף אהבה.